שלום לכולם, אני ז'נג ז'ווימינג. כשעולה הנושא של גורל, רוב האנשים מקשרים כסף ומעמד עם הצלחה ועם ייעוד טוב. וחושבים שהעניים הלא מוכרים, אלה שסובלים מאסונות ומקשיים, הם בעלי גורל גרוע. לכן, כדי לשנות את גורלם, הם רודפים בלהיטות אחר ידע, בתקווה שהדבר יעזור להם להשיג עושר ומעמד, וישנה כך את גורלם. האם כסף, מעמד והצלחה פירושם באמת גורל טוב? האם סבל מאסונות וממזל רע פירושו באמת הוא גורל רע? לרוב האנשים אין הבנה טובה של העניין, והם משקיעים מאמץ ברדיפה אחרי ידע כדי לשנות את גורלם. אך האם ידע ישנה את גורלו של האדם? מי באמת יכול להושיע את האנושות ולחולל מהפכה בגורלנו? בואו נצלול היום לעומק של השאלה הזו. אנחנו רואים בחיי היום-יום שהרבה אנשים שמשיגים ידע, משיגים גם כסף ומעמד. הם משגשגים בחייהם, ועשויים אפילו לזכות בשבחים. לאנשים מצליחים ומפורסמים נראה שיש גורל נהדר. אך האם זה נכון? האם הם באמת מאושרים? גם אם יש להם כוח והשפעה, והם נראים ראויים להערכה, עדיין יש להם תחושה של ריקנות ואומללות, והם מאבדים כל תקווה. חלקם אפילו משתמשים בסמים או מתאבדים. ואילו אחרים מנצלים את כוחם כדי לעשות כל מה שברצונם, מבצעים פשעים, ומגיעים בסופו של דבר בחרפה גדולה לכלא. האם זה נכון שרוב האנשים האלה הם אינטלקטואלים? למה שהאנשים האלה, שנראים הגיוניים, שמבינים את החוק, יבצעו דברים נוראים? למה שהם יבצעו דברים מגוחכים כל כך? מה הסיבה לזה שזה נגמר כך? בימינו כולם רוצים השכלה, כולם רודפים אחרי ידע, והמעמדות השולטים בכל המדינות ובכל העמים הם האינטלקטואלים. הם בעלי הכוח, הם ללא ספק המריטוקרטיה בכל העולם. נראה הגיוני שכאשר אינטלקטואלים נמצאים בשלטון, העולם אמור להיות מתורבת ואוהב יותר. אבל האם זה באמת מה שקורה לעולם? הוא נופל למחול שדים ולכאוס. אנשים מרמים, נלחמים, או אפילו הורגים זה את זה. כולם מתכחשים לאלוהים. הם שונאים את האמת ומהללים את הרוע בלי שום רצון לחזור בתשובה. מעוררים את זעם האל ואת התמרמרות האדם. אסונות באים בזה אחר זה, והעולם תמיד על סף מלחמה גדולה. זה ברור שאינטלקטואלים בעמדות כוח ומריטוקרטיה לא יוצרים חברות שלבות ומאושרות. ובמקום זאת, מביאים עלינו יותר ויותר אסונות וסבל. מגפות מתפשטות, מלחמות פורצות בלי הרף, ואחריהן רעידות אדמה ורעב. אנשים מפוחדים, כאילו סוף העולם הגיע. מה הסיבה האמיתית לכך? מדוע כשאנשים משיגים ידע, כוח רב ומעמד, הם עושים כל כך הרבה דברים נוראיים? מדוע אינטלקטואלים ומריטוקרטיה ממיתים כל כך הרבה אסונות על המדינה ועל העם? זו שאלה שראוי לחשוב עליה. האם השגת ידע יכולה להפוך מישהו לטוב יותר ולחופשי מחטא? האם השגת ידע יכולה להפוך אנשים לאדיבים ולעצור אותם מעשיית מעשים רעים? האם ידע יכול להצליח להושיע אנשים מחטא ולהצילם מכוחות השטן האיומים? אני מפקפק יותר ויותר ביכולתו של ידע לשנות את גורל האדם.
מדוע אחרי השגת ידע כה רב ומעמד, רוב האנשים נעשים יותר ויותר יהירים וצדקניים? מדוע ככל שהם יודעים יותר, חשיבותם העצמית עולה? מרגע שהם מגיעים לשלטון הם נעשים מעוותים ושרירותיים, מחוללים הרס וממיתים אסון. מתקבל הרושם שלצד חינוך טוב הרבה יותר ומדע מפותח יותר, מדינה אמורה להתנהל טוב יותר, ואזרחיה אמורים להיות מאושרים ובריאים יותר. אך האם באמת קיימת מדינה שכזו? זה מעולם לא קרה. וזה באמת מעורר תמיהה רבה. קראתי בדברי האל את זה. האל הכל יכול אומר, מאז שהאדם המציא לראשונה את מדעי החברה, מדע וידע העסיקו את דעתו של האדם. לאחר מכן הפכו המדע והידע לכלים לשליטה באנושות, ולא נותר לאדם מספיק מקום לעבוד את האלוהים, ולא תנאים מטיבים לעבודת האל. מעמדו של אלוהים בלב האדם פוחת יותר ויותר. אדם שאין בליבו אלוהים, עולמו הפנימי חשוך, ריק וחסר תקווה. לכן קמו רבים בתחום מדעי החברה, והיסטוריונים ופוליטיקאים רבים, והגו תיאוריות של מדעי החברה, את תורת האבולוציה האנושית ותיאוריות נוספות, שסותרות את האמת לפי האלוהים ברא את האדם, כדי למלא בהן את ליבו ודעתו של האדם. וכך בני האדם שמאמינים שאלוהים ברא את הכל הולכים ומתמעטים, ובני האדם שמאמינים בתורת האבולוציה הולכים ומתרבים. עוד ועוד בני אדם מתייחסים לתיאורים של עבודת האל ולדברי האל בעידן התנ"ך כאל מיתוסים ואגדות. בני האדם נעשים אדישים בליבם לאצילותו ולגדולתו של אלוהים, לאמונה שאלוהים קיים ושהוא ריבון הכל. הישרדותה של האנושות וגורלן של מדינות ואומות כבר לא חשובים להם. האדם חי בעולם נבוב, ורק אכילה, שתייה ורדיפת תענוגות מעניינות אותו. רק מעטים מקבלים על עצמם אחריות ומחפשים היכן מבצע אלוהים את עבודתו כיום, או מבררים כיצד שולט אלוהים ביעדו של האדם ומסדיר אותו. וכך, ללא ידיעת האדם, הציביליזציה האנושית מסוגלת פחות ופחות להיענות למשאלות האדם. ויותר ויותר בני אדם מרגישים שחייהם בעולם כזה פחות מאושרים מחייהם של אנשי העבר. אפילו בני אדם ממדינות שהיו פעם תרבותיות מאוד משמיעים תלונות כאלה. זאת משום שללא הכוונת האל, גם אם שליטים וסוציולוגים יתאמצו מאוד לשמר את הציביליזציה האנושית, ניסיונותיהם יהיו לשווא. איש אינו יכול למלא את הריקנות שבליבו של האדם, מפני שאיש מלבד אלוהים אינו יכול להיות חייו של אדם, ושום תיאוריה חברתית אינה יכולה לשחרר את האדם מהריקנות שהוא לוקה בה. מדע, ידע, חירות, דמוקרטיה, פנאי, נוחות, אלה מביאים לאדם רק נחמה זמנית. אפילו עם הדברים האלה, אין מנוס מכך שהאדם עדיין חוטא ומקונן על עוולות החברה. הדברים האלה אינם יכולים לשכך את תשוקת האדם ואת תאוותו לחקור. אחרי ככלות הכל, האדם הוא רק אדם. אף בן אדם אינו יכול להחליף את מעמדו ואת חייו של אלוהים. האנושות אינה זקוקה רק לחברה הוגנת, שבה כל אדם אוכל לשובע ונהנה משוויון ומחירות, אלא גם לישועת האל ולחיים שהוא מעניק לאנושות. רק כשהאדם מקבל את ישועת האל והחיים שהוא מעניק לאנושות, יכולים הצרכים, הכמיהה לחקור והריקנות הרוחנית של האדם לבוא על סיפוקם. אם בני האדם במדינה או באומה מסוימות אינם מסוגלים לקבל את ישועתו ודאגתו של אלוהים, הרי שהמדינה או האומה הזו תצעד בדרך להידרדרות אל החושך, ואלוהים יחריב אותה. דברי האל נכונים כל כך, והם באמת מגלים את האמת בנושא. אז בעצם, איך מופק למעשה ידע? ללא ספק, הוא בא בדיוק מאותם אנשים מפורסמים וגדולים שהיו מושא להערצה לאורך ההיסטוריה. יש את הקונפוציאניזם, תורת האבולוציה של דרווין, המניפסט הקומוניסטי של מרקס, ותיאוריית הקומוניזם. אתאיזם, מטריאליזם
ותורת האבולוציה. נובעים כולם מהתיאוריות שאנשים מפורסמים אלה כתבו בספרים, והם הבסיס למדע ולתיאוריה בחברה המודרנית. כל הדוקטרינות והתיאוריות האלה קודמו בידי המעמדות השולטים לאורך הדורות. הן הגיעו לספרי הלימוד ולכיתות, והפכו לחוכמה המקובלת של האנושות. לאורן חונכו, נשחקו והורדמו דור אחרי דור, והן הפכו לכלים בידי מעמדות שולטים להשחית את האנושות. כל האנושות נעשתה מושחתת בעקבות החינוך וההשפעה של ידע ושל מדע. וכך החברה כולה הפכה לאפלה ולכאוטית יותר, עד לנקודה שבה גם אלוהים וגם האדם זוהמים. כיום אסונות נעשים שכיחים ופורענויות מכות בלי הרף, מלחמות גדולות עשויות לפרוץ בכל רגע. אנשים חיים בפחד, כאילו סוף העולם הגיע אלינו. זה גורם לנו לתהות אם המדע והידע הם האמת או שכלל וכלל לא. אנשים רודפים אחריהם ומקבלים אותם יותר ויותר. הם לא נמלטים מהחטא או מוצאים אושר, ובמקום זה הם נעשים מושחתים ומרושעים יותר, שוקעים לתוך חטא וכאב ללא אפשרות להימלט. בואו נסתכל במהות האמיתית של האנשים המפורסמים והגדולים האלה שכולם מעריצים. כולם היו אתאיסטים ואבולוציוניסטים שהכחישו ודחו את אלוהים. הם אינם מאמינים שאלוהים קיים, או שהוא שולט בכל הדברים שיש בעולם. במיוחד הם אינם מקבלים את האמיתות שאלוהים מבטא. בכל השיח של האנשים האלה, אין אף מילה שתחשוף את האפלה של החברה. אף מילה שתחשוף את המהות ואת המציאות של השחתת האדם בידי השטן. אף מילה שתחשוף את האופי ואת המהות המרושעת של המעמדות השליטים, שתישא עדות לקיומו של אלוהים ולעבודתו, שתישא עדות למעשיו של אלוהים ולאהבתו, או שתתאים לאמת שבדברי האל. כל המילים שלהם הן כפירות ורעיונות מופרכים שמתכחשים לאלוהים. אז לסיכום, השיח שלהם מיועד לתמוך באינטרסים של המעמדות השליטים, להטעות שוב ושוב, להשחית ולהזיק לאנושות. עקב כך, הם הצליחו להוביל את האנושות לנתיב אפל ומרושע, ובני האדם הפכו למין של השטן שבוגד באלוהים. איזה מין אנשים נמצאים במעמד השליט? האם הם מוסריים וחכמים? כלל וכלל לא. עוד לא נמצא בהם אפילו אחד שהוא באמת מוסרי וחכם. המידה הטובה והחוכמה שלהם, בסופו של דבר, נחשפו, הוצגו במערומיהם. וכל הפשעים שהם ביצעו מאחורי הקלעים יצאו סוף סוף אל האור. זה בהחלט ברור שלאורך כל ההיסטוריה של השחתת האנושות בידי השטן, לא היו שליטים מוסריים, וכל בעלי השררה היו התגלמויות של השטן ושל שדים. אלו מהרעיונות והתיאוריות שלהם השחיתו את האנושות באופן העמוק ביותר. אתאיזם, מטריאליזם, אבולוציוניזם וקומוניזם. הם הפיצו אין ספור כפירות ושגיונות, ובהם אין שום אלוהים. מעולם לא היה כל מושיע. גורלו של כל אדם נתון בידיו שלו, וידע עשוי לשנות את גורלך. הדברים האלה היכו שורש בלבבם של אנשים מגיל צעיר וצמחו בהדרגה. למה זה גרם? אנשים החלו לכפור באלוהים ובכל מה שבא ממנו. אפילו בכך שאלוהים יצר את השמיים, הארץ וכל צבאם, ושהוא ריבון על הכל. האדם נברא בידי אלוהים, אך הם מתכחשים לעובדה זו, והם מעוותים את האמת, ואומרים שבני האדם התפתחו מקופים, כאילו האדם שווה ערך לבעלי חיים.
התיאוריות האינטלקטואליות המופרכות משתלטות על שכלם של אנשים, כובשות את לבבם, והופכות לחלק מאופיים. אז כולם כופרים באלוהים ומתרחקים ממנו, ומתקשים מאוד לקבל את האמת. הם גם נעשים כל הזמן יהירים יותר, מרושעים ומושחתים. הם מאבדים כל מצפון והיגיון, מאבדים את האחיזה באנושיותם, עד שלא ניתן עוד להושיעם. כך הושחתה האנושות על ידי השטן עד שבני האדם הפכו לשדים. זו התוצאה הנוראית של רדיפת הידע על ידי האנשים והשימוש בו כדי לשנות את גורלם. העובדות כולן מראות שמדע וידע אינם האמת, ולא יכולים להפוך לחיינו, אלא שהם ללא ספק נוגדים לאמת, ואינם תואמים לאמת אפילו לא במעט. הם רק משחיתים את האנושות, פוגעים בה והורסים אותה. מדוע אנחנו אומרים שהדברים האלה אינם האמת? זאת מפני שידע אינו מגיע מאלוהים, אלא מההשחתה של האנושות בידי השטן. הוא מגיע מהאנשים הגדולים האלה שהאנושות המושחתת מעריצה. אז ניתן לומר בוודאות שידע אינו האמת. אך מדוע זה כך? ראשית, מפני שידע אינו יכול לעזור לאנשים להכיר את מהותם המושחתת, או להעניק להם הבנה עצמית. שנית, ידע אינו יכול לטהר את טבעם המושחת של אנשים, הוא רק הופך אותם ליותר ויותר יהירים. שלישית, ידע אינו יכול להושיע את האנושות מחטא ולטהר אותה. רביעית, ידע אינו יכול לעזור לאנשים ללמוד את האמת ולהגיע לכדי הכרה וציות לאלוהים. חמישית, ידע אינו יכול לעזור לאנשים להשיג עושר אמיתי, או להאיר את חייהם, ובמיוחד אינו מסוגל לתת להם ייעוד נפלא. לכן, ידע אינו האמת, ואינו יכול להושיע את האנושות מחטא או מכוחות השטן. אז ניתן להיות בטוחים שידע לא מסוגל לשנות את גורלו של אדם. האמת היא רק מה שמגיע מאלוהים. רק דברי האל הם האמת. רק האמת תוכל להוות את חייהם של אנשים, לטהר את שחיתותם, ולאפשר להם להימלט מחטא ולהפוך לקדושים. רק האמת מאפשרת לאנשים לשקם את מצפונם ואת ההיגיון שלהם, ולהביא לידי ביטוי צלם אנוש אמיתי. רק האמת יכולה לתת לאנשים כיוון ומטרות אמיתיים בחיים שלהם. ורק האמת יכולה לעזור לאנשים להכיר את אלוהים, להשיג את ברכותיו ולהשיג ייעוד נפלא. רק האמת שבוטאה על ידי אלוהים בהתגלמותו כבשר ודם יכולה להושיע את האנושות מכוחות השטן ולאפשר לה לפנות אל אלוהים. רק המושיע יכול להושיע את האנושות, לחולל מהפכה בגורל האנושות, ולהעניק לנו ייעוד נפלא כל כך. אז למה ידע אינו יכול להושיע את האדם? מפני שהאדם הושחת עמוקות בידי השטן. יש לו אופי שטני, והוא חי בטבע שטני, חוטא כל הזמן ועושה מעשים רעים. כשהנסיבות מתאימות, האדם מסוגל לעשות כל מעשה רע שהוא. כשהוא משיג כוח, הוא מראה את פרצופו האמיתי ומאבד שליטה. הידע מגיע מהאנושות המושחתת, מגיע מהשטן. אז הידע הוא אינו האמת. לא משנה כמה האנושות המושחתת לומדת. היא אינה מסוגלת להכיר את המהות ואת האמת לגבי השחיתות של עצמה. לחזור באמת בתשובה ולפנות אל אלוהים. שום כמות של ידע לא תוכל לפתור את אופיו החוטא של אדם, ובוודאי לא לשנות את טבעו המושחת. לא משנה כמה האנושות המושחתת יודעת, היא אינה יכולה להימלט מחטא או מכוחות השטן ולהשיג קדושה. מבלי לקבל את האמת, היא אינה מסוגלת להשיג ציות לאלוהים, או לפתור את בעיית האופי החוטא שלה. ידע האנושות המושחתת נשגב, וקשה לה לקבל את האמת, וגדל הסיכוי שהיא תכפור באלוהים ותתנגד לו. כשרודפים אחרי ידע נוסף, אנשים נעשים יהירים וצדקניים,
והאמביציה שלהם גדלה. הם אינם מסוגלים אלא לעלות על נתיב של חטא. זו הסיבה שידע יכול רק להשחית בני אדם, להזיק להם ולפגוע בהם. רבים לא רואים את המהות האמיתית של הידע, או מבינים לאיזה צורך הוא באמת טוב. הם אינם רואים את המוצא, את מקור הידע, ורק מעריצים אותו ורודפים אותו באופן עיוור, במקום לרדוף אחרי האמת. מדוע המפורסמים עושים מעשים רעים, גורמים סבל לבני אדם ומזיקים כשהם משיגים כוח? מביאים כל מיני פורענויות, מחוללים עוולות איומות שאין עליהן מחילה. אלה התוצאות של הערצה ורדיפה אחרי ידע. זה מראה לנו שידע לא יכול לשנות את גורל האדם, ולא חשוב עד כמה ידעו נשגב. הוא לא ייוושע בידי אלוהים אם אין לו אמונה וקבלה של האמת. הוא לא יבורך על ידי אלוהים ולא יזכה לגורל טוב, לא חשוב עד כמה ידעו נשגב, ובמקום זאת הוא ילך לגיהינום. אלוהים צודק והוא מושל בגורלם של בני האדם. אז כל מי שלא זוכה באישורו או בברכתו לא יכול לזכות בגורל טוב, והוא נידון להרס, למארה נצחית ולגיהינום. החכמים כבר מזמן הפסיקו להעריץ ידע, והם מייחלים לבואו הקרוב של הקדוש, למושיע שירד ויושיע את האנושות. אף אחד לא מצפה שאנשים גדולים יושיעו את האנושות. הם אינם מסוגלים להושיע אף את עצמם, אז איך יושיעו את האנושות? העובדות מראות לנו שידע לא יכול להבטיח גורל טוב, ושהרעיון של התפתחות דרך מדע וחינוך הוא הבל. רק המושיע יכול להושיע את האנושות מחטא ומכוחות השטן. רק המושיע שמבטא את האמת בסופו של דבר יכול להוביל אותנו לנתיב האור. רק קבלה של כל האמיתות שהמושיע ביטא יכולה לשחרר אותנו מההשחתה של השטן כדי שנזכה בישועה בידי אלוהים ונשיג את אישורו ואת ברכותיו. זוהי הדרך היחידה לשנות לגמרי את גורלנו. ברור ששינוי גורלו של אדם מתרחש על ידי קבלת ההופעה והעבודה של המושיע, על ידי קבלת כל האמיתות שהמושיע ביטא באחרית הימים, ועל ידי טיהור באמצעות קבלה של שיפוט האל באחרית הימים. במילים ממש פשוטות, הדרך היחידה לחולל מהפכה בגורלו של אדם היא לקבל את האמת. האל הכל יכול אומר, אלוהים ברא את העולם הזה, ברא את האנושות הזו, ויתרה מזאת, הוא היה אדריכל התרבות היוונית העתיקה והציביליזציה האנושית. רק אלוהים מנחם את האנושות הזו, ורק אלוהים דואג לאנושות הזו יומם וליל. ההתפתחות והקדמה האנושית הן חלק בלתי נפרד מריבונות האל, והעברה ועתידה של האנושות כרוכים הדוקות בתוכניותיו של אלוהים. אם אתם משיחיים אמיתיים, אתם ודאי מאמינים שעלייתה ונפילתה של כל מדינה או אומה מתרחשות לפי תוכניותיו של אלוהים. רק אלוהים יודע איזה גורל צפוי למדינה או לאומה, ורק אלוהים שולט במסלולה של האנושות הזו. אם האנושות רוצה שגורלה יהיה טוב, ואם מדינה רוצה שגורלה יהיה טוב, על האדם להרכין ראש בעבודתו את אלוהים, להכות על חטא ולהתוודות בפני אלוהים. אחרת גורלו ויעדו של האדם יהיו אסון בלתי נמנע. כעת אנחנו יכולים לראות בבירור שאינטלקטואלים לא יכולים אפילו להושיע את עצמם, אז איך יוכלו להושיע את האנושות? רק המושיע ללא ספק יכול להושיע את האנושות מחטא, ולהביא לאנושות אור, להביא אושר ולהביא ייעוד נפלא. מי אם כן הוא בעצם המושיע? אין שום ספק שהוא אלוהים שהתגלם בבשר ודם בדמות אנוש. הוא בא בקרב בני האדם לצורך עבודת הישועה. הוא המושיע שלנו. ניתן לומר שהמושיע הוא התגלמות האלוהים, שהוא אלוהים שלבש דמות אדם.
זו בעצם ההתגלמות כבשר ודם. אלוהים שהתגלם כבשר ודם, אם כן, הוא המושיע שירד אלינו. מאז שברא את האנושות, אלוהים התגלם כבשר ודם פעמיים כדי להושיע אותה. לפני 2000 שנים הוא התגלם כבשר ודם בדמות ישוע אדוננו, ואמר בדרשה, חזרו בתשובה כי קרבה מלכות שמיים. הוא ביטא אמיתות רבות. ובסופו של דבר נצלב כדי לגאול את האנושות כקורבן חטאת למענה. זו הייתה המחשה ברורה של אהבת אלוהים לאדם. אנשים מכל רחבי העולם קיבלו את ישוע אדוננו כמושיעם. התוודו וחזרו בתשובה לאלוהים וחטאיהם נסלחו. הם נהנו מהשלווה ומהאושר שאלוהים העניק, לצד הרבה מחסדו היקר. כשישוע אדוננו סיים את עבודת הגאולה שלו, הוא התנבא פעמים רבות. אני בא מהר, ובואו של בר אנוש. כי בשעה שלא תעלה על דעתכם, יבוא בן האדם. לכן, כל מי שקיבל את ישוע אדוננו בתור מושיעו, מחכה לבואו באחרית הימים. מצפה שהמושיע יושיעו ויקח אותו למלכות השמיים. ישוע אדוננו התנבא. עוד רבות יש לי להגיד לכם, אלא שאתם אינכם יכולים לשאת זאת עכשיו. אבל הוא, אשר הוא רוח האמת, כשיבוא ידריך אתכם אל כל האמת. קדש אותם באמת, דברך אמת. על בסיס הנבואות שלו, אלוהים יתגלם כבשר ודם, כבר אנוש באחרית הימים, ויבטא אמיתות כדי לטהר את האנושות במלואה ולהושיעה, כדי לקחת את האנושות לייעוד נפלא. אם כך, אלוהים בהתגלמותו כבשר ודם באחרית הימים הוא המושיע שיופיע בפני האנושות. אז איך עלינו לקבל בעצם את פני המושיע? ישוע אדוננו אמר, צוני שומעות את קולי. מי שאוזן לו ישמע נא מה שהרוח אומרת לקהילות. ישוע אדוננו מזכיר לנו שהמפתח לקבלת פני אדוננו הוא הקשבה לקולו של אלוהים, וקבלת האמיתות שמבוטאות על ידי אלוהים בחזרתו באחרית הימים. האסונות מתרחשים לנגד עינינו. ניתן לראות שבכל העולם רק האל הכל יכול ביטא את כל האמיתות שמושיעות את האנושות. ואף אחד, פרט לאל הכל יכול, לא הביע אמיתות. זה לגמרי מוכיח שהאל הכל יכול הוא ישוע אדוננו שחזר, שהוא המושיע שבא להושיע את האנושות באחרית הימים. אלה חדשות ממש טובות. הדרך היחידה לשנות את גורלנו היא לקבל את ישועת המושיע ולקבל את האמיתות שאלוהים ביטא. האל הכל יכול אומר, המשיח של אחרית הימים משתמש באמיתות שונות כדי ללמד את האדם, לחשוף את מהות האדם ולנתח את דבריו ומעשיו של האדם. הדברים האלה מורכבים מאמיתות שונות, כגון חובת האדם, האופן שבו האדם צריך להישמע לאלוהים, האופן שבו האדם צריך להיות נאמן לאלוהים, האופן שבו האדם צריך להביא לידי ביטוי את האנושיות הרגילה, וכן את חוכמתו וטבעו של אלוהים, וכן הלאה. כל הדברים האלה מתמקדים במהות האדם ובטבעו המושחת. בפרט, הדברים שחושפים כיצד האדם דוחה בבוז את אלוהים, נאמרים ביחס לכך שהאדם הוא התגלמות השטן וכוח אויב נגד אלוהים. כשאלוהים עושה את עבודת המשפט, הוא לא רק מבהיר את אופיו של האדם בדברים מעטים בלבד, אלא מבצע התגלות, טיפול וגיזום בטווח הארוך. את כל השיטות השונות האלה של ההתגלות, הטיפול והגיזום לא ניתן להחליף במילים רגילות, אלא רק באמת שהיא לא ברשותו של האדם כלל. רק שיטות כאלה נחשבות למשפט. רק באמצעות משפט כזה אפשר לשכך את האדם ולשכנע אותו לגמרי אודות אלוהים, ויותר מכך, להכיר את אלוהים באמת. עבודת המשפט
גורמת לאדם להבין את פניו האמיתיות של אלוהים ואת האמת על מרדנותו שלו. עבודת המשפט מאפשרת לאדם לרכוש הבנה רבה על רצונו של אלוהים, על מטרת עבודתו של אלוהים ועל המסתורין שהאדם לא יכול להבין. היא גם מאפשרת לאדם לזהות ולדעת את מהותו המושחתת ואת שורשי שחיתותו, וכן לגלות את כיעורו של האדם. ההשפעות האלה נגרמות כולן על ידי עבודת המשפט, מפני שמהותה של העבודה הזו היא למעשה עבודת פתיחת האמת, הדרך והחיים של אלוהים לכל מי שמאמין בו. העבודה הזו היא עבודת המשפט שעושה אלוהים. האל הכל יכול ביטא כל כך הרבה אמיתות, שנאספו בספרים של דברי האל, כגון הדבר מופיע בבשר, שכוללים מיליוני מילים. הן אמיתות שאלוהים ביטא לגבי עבודת השיפוט שלו באחרית הימים, והן ללא כל צל של ספק מסתכמות בהרבה יותר מהאמיתות שאלוהים ביטא בעידן החוק ובעידן החסד. האל הכל יכול בסופו של דבר חשף את תעלומות תוכנית הניהול שלו לישועת האנושות. הוא חשף את כל תעלומות כתבי הקודש שאנשים מעולם לא הבינו. והוא חשף את האמת על השחתת האנושות בידי השטן ועל אופיינו השטני המתנגד לאלוהים. כך נזהה את שורש הנטייה שלנו לחטא ואת האמת על שחיתותנו. לנוכח העובדות, אנשים השתכנעו לגמרי והחלו לשנוא את עצמם, לפתח חרטה ולחזור בתשובה. אלוהים גם מבטא את כל האמיתות שאנשים צריכים להנהיג ולהיווכח בהן, כדי שנוכל לחיות לפי דבריו ולהביא לידי ביטוי צלם אנוש אמיתי ואת צלם האמת. רק כך נשיג את הבטחות האל וברכותיו. האל הכל יכול ביטא המון אמיתות, שכולן נועדו לטהר את השחיתות של האנושות ולהושיע אותנו מכוחות השטן, כדי שנוכל לפנות אל אלוהים ולהכיר אותו. האמיתות הן עקרונות החוכמה היחידים לחיים וההוראות היחידות לישועה, והן מספיקות כדי לשנות את גורלו של אדם ולאפשר לו להגיע לייעוד ממש נפלא, מלכות אלוהים. האסונות הגדולים כבר ללא ספק התחילו. הדרך היחידה להגשים את התקוות הטובות היא לקבל את הופעתו ועבודתו של המושיע. קבלת כל האמיתות שביטא האל הכל יכול היא הדרך היחידה להשיג את אישורו של אלוהים, להשיג את הגנתו ואת ברכותיו בזמן האסונות הגדולים, לשרוד בהם ולהיות מובאים על ידיו אל מלכותו. אם אנשים לא יקבלו את כל האמיתות שבוטאו על ידי המושיע, ורק יחכו שאל כוזב שקיים בדמיונם או רוח רעה יבואו ויצילו אותם מאסון, זו אינה אלא אשליה. הם יוותרו בלא כלום, ומאמציהם לא יצליחו לשאת שום פרי. אלי כזב אינם יכולים להושיע אנשים. רק אלוהים בבשר ודם, המושיע יכול להושיע את האנושות. וזו הדרך היחידה עבור בני אדם להשיג גורל וייעוד טובים. האל הכל יכול אומר, המשיח של אחרית הימים מביא חיים ומביא את דרך האמת התמידית והנצחית. האמת הזו היא הנתיב שבו האדם יזכה בחיים, הנתיב היחיד שבו האדם יכיר את אלוהים ושבו האדם יישא חן בעיני אלוהים. אם אתם לא מחפשים את דרך החיים שהמשיח מעניק באחרית הימים, לעולם לא תזכו באישורו של ישוע, ולעולם לא תהיו ראויים להיכנס בשערי מלכות השמיים. אלו המבקשים לזכות בחיים מבלי להסתמך על האמת שאומר המשיח, הינם בני האדם המגוחכים ביותר עלי אדמות, ואלו שלא מקבלים את דרך החיים שמביא המשיח שוגים בדמיונות. לכן אני אומר שאלוהים יתעב לעולם את בני האדם שאינם מקבלים את המשיח באחרית הימים. המשיח הוא השער של האדם למלכות השמיים באחרית הימים, ואיש לא יכול לפסוח עליו. רק דרך המשיח יכול אלוהים להפוך בני אדם למושלמים. אתם מאמינים באלוהים,
ועל כן עליכם לקבל את דבריו ולהישמע לדרכו. עליכם לחשוב לא רק על קבלת ברכות מבלי לקבל את האמת או את צידת החיים. המשיח בא באחרית הימים כדי שכל מי שבאמת מאמין בו יוכל לקבל חיים. עבודתו מכוונת לסיום העידן הישן וכניסה לעידן החדש, וזהו הנתיב שכל מי שנכנס לעידן החדש צריך ללכת בו. אם אינכם מסוגלים להכיר במשיח, ובמקום זאת אתם מגנים אותו, מחללים את קדושתו ואף רודפים אותו, נגזר עליכם להישרף לעולמים, ולעולם לא תיכנסו למלכות אלוהים. זאת משום שהמשיח הזה הוא בעצמו הביטוי של רוח הקודש, הביטוי של אלוהים והאחד שאלוהים הפקיד בידיו את עבודתו על פני האדמה. על כן אני אומר שאם אתם לא יכולים לקבל את כל מה שעושה המשיח באחרית הימים, אתם מחללים את קדושתה של רוח הקודש. העונש שיענשו המחללים את שם רוח הקודש ברור מאליו לכל. זה מה שהכנו עבורכם בתוכנית היום. תודה שצפיתם. אם תרצו ללמוד אמיתות נוספות, או שיש לכם שאלות, נשמח אם תשאירו לנו תגובה למטה. הצטרפו גם בהמשך למחפשים אמונת אמת. להתראות בפעם הבאה.